Здесь нам нужно арба макот. עכשיו שים לב, אם אני לא מנגן ארבע מכות, אז זה מה שאתה תשמע. פתה, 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 פתה. אני מכניס ארבע מכות. טק צ'יקה, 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 מהר. טק צ'יקה, טק צ'יקה, טק צ'יקה, טק צ'יקה, טק צ'יקה. אתה שומע, קטה? השתיים מאוד מאוד חלש. עד כדי כך שאתה שומע, פתה, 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 אתה כמעט לא שומע את שתי אלה, מאוד חלשים, טאטי, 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 טאטי. אוקיי?